אני בכלא. הם חופשיים. אני בכלא, אני הקורבן, אני בכלא. הם עושים מה שהם רוצים. זה 45 שנה. מחובר מאוד לאדמה, מחובר מאוד למדינה שלנו. מהיום הראשון, אתה פוגש בזה כל הזמן. היה לנו אירוע בסדר גודל מאוד גדול של פגיעה במטע. אנחנו לא מוגנים. אנחנו נסחטים על ידי חבורה של עבריינים. ואתה לא מצליח לעצור את זה. חבר'ה שיודעים להגיע אליך לטלפון שלך, יודעים להגיע אליך הביתה. אנחנו מפחדים, אנחנו נתונים לאיומים בלתי פוסקים. אתה יושב פה לבד, אתה אומר מי יבוא ומאיפה. זה פוגע בביטחון בצורה מאוד מאוד קשה. הילדים רואים את אמא שלהם יוצאת כל לילה לשמור. היום גונבים לנו, אנחנו לא הולכים אפילו להתלונן במשטרה. אני לא זוכר אירוע אחד שהתלוננתי, והייתה הרשעה, והתלוננתי. אנשים שלא נעלו אף פעם את הדלת, ופתאום אתה חשוף, כל אחד יכול להיכנס ולעשות בחיים שלך מה שהוא רוצה. אם לוקחים לך ועוד פעם ועוד פעם, אתה פשוט לא תוכל להמשיך. מדינה בלי הקלעות לא שווה כלום. מי שהיה שם להרים אותי מהדכדוך הזה, זה באמת החבר'ה של השומר החדש. הם הגוף היחיד שבאמת בא ויכול לעזור. כי כשאתה חוטף כזאת מכה, אז אתה לא בדיוק יודע מה לעשות. מצילים אותי, מאפשרים לכל הסיפור הזה פשוט להיות.